هويات الجميع. לאסוף תעודות כולם? תעודות של אוטובוס, ביטוח של אוטובוס. אוקיי, בסדר. ככה כל התעודות של האוטובוס. האוטובוס נסע? נסע, לא מלא. כן. למה בעצם עצרתם את האוטובוס הזה? מה נראה לך? שפה אתה חי בשוויץ? מה נראה לך פה? פה אני חי בקיבוץ. يلا هاي هويات يا شباب. יש שם עכשיו ג'יפ בודק, אמר לנו סע. אוקיי. זה ממשלה אחרת? כן, זה מפקד אחר. זהו, שוקמו. עצום, חסם תפוח. הם רוצים לדבר עם קודקוד, אם אתה יכול לשלוח אותו למטה. זה אוטובוס פלסטיני? זה אוטובוס פלסטיני, יש פה אזרחים ישראלים. תעצרו אותם, אז תיתן להם לעבור, אני מעלה את זה הלאה. קיבלתי. כמו כן, כל מי שמתנגד, שים לו את הריקון בפלנלית, תשים אותו בצד. קבל, כרגע מה שיש לי זה אזרח ישראלי שנראה שהוא לא נותן לי לעלות. אני לא הולך להתחיל פה מקום. שלח מג"ב מצידי, אבל תעביר את זה הלאה. שנייה, מה? כרגע עצרת מג'יב ובדקתן, למה? אני יודע שכרגע עצר אתכם. נו, אז מה ההיגיון? למה הייתה לי אמרו לה? לי אמרו לעצור אתכם, אז שהאוטובוס תסרב פקודה, מה זה אמרו לך לעצור? למה? מה אתה רוצה ממני? אני באמת הבורג הכי קטן פה שאתה יכול לפנות. אתה הבורג הכי קטן, ואתה זה שעוצר את האוטובוס. אני ממלא פקודות, מוכר לך מאיפשהו בהיסטוריה? אני רק ממלא פקודות? ממש לא משליך. סלח לי. לא אמרתי שזה אותו דבר. אמרתי, שאלתי אם זה מוכר לך. בוא נצא מהוויכוחים ההיסטוריים, זה פשוט מאוד. אתם רוצים לעבור? אמרתי שהוא גם רק ממלא פקודות. ממלא פקודות זה לא תירוץ לשום דבר. זה בן אדם חושב. אתם מכניסים ערבים שרוצחים אותנו ואותכם. מכניסים לאן? מכניסים לאן? חוקי. חוקי. כל מה שאנחנו עושים חוקי. כל מה שאתם עושים פה זה לא חוקי. בית המשפט הבינלאומי. מעניין סבתא שלי הבינלאומי. אז מה אתה מדבר על חוק בכלל? בינלאומי לא יחליט למה יהיה בארץ. אין לך שכל. אתה מבין בעד מי אתה עובד? בעד הערבים במקום בעד העם שלך. חבל לך להטריד את החיילים? בואו לים חבר'ה, תעצרו אותם. אלה סבל, אלה ערב רב. תשחטו אתכם כמו ששחטו את היהודים בגרמניה. אני אתן לך טוב.
מה אתה עושה פה? אתם מחפשים את זה, אתם נכנסים כדי לחפש את זה, תעמדו בצד ולא יהיה כלום. אין לכם שום סיבה להיכנס לפה. אתם סתם מחפשים עכשיו פרובוקציות. תחזרו אחורה, אתם רק מביאים לפה דם, תחזרו אחורה! בוא נדבר לכם לשפת אולפנים, אירג'ה לווארה! מה שאתם אומרים לכולם, תלכו אחורה כבר! מה אתם עושים פה? למה הגעתם לפה? לתגבר הפגנה, לא? הגעתם לכאן לתגבר את ההפגנה, ההפגנה הסתיימה. ההפגנה הסתיימה, אתם יכולים לחזור אחורה, אין פה שום הפגנה. אתם מחפשים צרות, אתם מחפשים אנשים שלא יורים עליכם ולא זוכרים עליכם שום דבר. לכו אחורה, אין לכם מה לעשות פה, תנו רואים מפה. אתכם בתקשורת שאף אחד לא זורק שום דבר ומגיעים רק אנשים עם נשקים פה וזורקים עליהם אבן. רואים שאתם נכנסים לתוך רמאללה. תוריד את זה עכשיו! תוריד את זה עכשיו! תוריד את זה! תוריד את זה! תוריד את זה! אל תיגע בי! תוריד את זה עכשיו! תוריד את זה עכשיו! הגעתי בגלל ההפגנה בערם, אבל ההפגנה הסתיימה, אין הפגנה, אז יאללה, בוא נלך לעשות איזה מראה, נלך לעשות איזה פעולה, נראה להם שאנחנו בכל זאת פה, שלא נצא פרשים, נמושות, שאנחנו חוזרים חזרה עם כל הנשק שלנו וכל המדים שלנו, ולא עשינו כלום היום, לא יצאנו לפעולה היום. מה אתה רוצה לי על הבית שלי?
שלום, אפשר לדבר עם ניר? כן. מחר ב-11 בתחנה מרכזית. אוקיי. אז איפה המוניות שירות שם? ב-11 בתחנה מרכזית, איפה שהטרנזיטים. 11 from Central Station. But I need to know who's coming because it's about... שלום. אהלן. אהלן מוחמד. שו? בסדר. אני לא חושב שיש בעיה שילדים זורקים אבנים על חיילים. זאת אומרת, אני בטוח שזה לא נעים לחיילים, אבל... אפשר לצפות שזה לא יקרה. זאת אומרת, זה לגיטימי לחלוטין. אני חושב שזה גם לגיטימי שיורים עליהם כשהם נכנסים לשכם. אני חושב שפגיעה בחפים מפשע היא לא לגיטימית. אני לא חושב שאפשר לצפות שזה לא יקרה. זאת אומרת, אני לא חושב שאפשר לצפות שימותו אלפי אזרחים פלסטינים באינתיפאדה, במהלך האינתיפאדה הזאת, וזה לא יגיע לאוטובוסים בתל אביב. זאת אומרת שרק אזרחים פלסטינים ימותו, והם ישמרו על כללי המוסר במעט האחוזים, ורק יתקיפו חיילים. זה לא הופך את זה למוסרי שהם מפצים אוטובוסים, אבל צריך להיות מטומטם ובעל ראייה חד צדדית בצורה היסטרית, בשביל לא להבין את זה. אוקיי, ביי. נתן, מה אתה הולך לעשות עכשיו? איך לישון, קנה מחר. ביי. איפה מצאת? לא רחוק מפה, הלכתי בטיול עם פמסי, ופתאום ראיתי את הפשוש הזה. התחיל לבכות, וזה מטפס. עכשיו, המשכתי לעשות את הטיול, ואמרתי, אני אבוא ואני אראה אם הוא עד אז יושב שם, והוא לא מצא את אמא שלו. אז נראה מה קורה איתו. ואז לקחתי אותו, הבאתי אותו לווטרינר. זהו, וביומיים 3 הראשונים הוא ישב אצלי ככה. ישן ככה במשך כמה שעות, בתוך היד. ואז כמובן שלא יכולתי לעשות כלום. כאילו החזקתי פה טלפון, הלכתי לפה, נכון? אתה יודע, אז אמרתי, וואי, אני מרגישה כמו איזה אימא, כל האחריות הזאת. אתה יודע. זה היה כזה מעניין, כל העיסוק הזה. אבל זה באמת, זאת אומרת, בתכנון אני הייתי אמורה להיות... כדי לקחת אחריות על חלק מהפעילות לגבי יום רביעי. כן. ומצאתי את עצמי כאילו שאני פשוט לא מסוגלת לעשות שום דבר. שאני יושבת כאן עם שי על הידיים ככה איזה כמה שעות. היה מאוד קשה לאנשים במשפחה שלי לקבל את הפעילות שלי או את הדברים שאני עושה, את המקומות שאני הולכת אליהם. ויצר סיטואציות שבהם אנשים במשפחה שלי ביקשו או דרשו ממני לא לנסוע לגדה ואיימו בניתוק קשרים. ותקופה די ארוכה אנחנו לא בקשר, ואני מקווה. אני יודעת שהרבה דברים, אנשים עוברים הרבה תהליכים בחיים שלהם לקראת שינוי והם משתנים כל הזמן, ואנחנו משתנים כל הזמן. ואני מקווה שאני אוכל למצוא את הדרך שלי אל הלב שלהם בחזרה. בבקשה, מה אתה צריך? תעודת זהות. ראשונה? כן. תן לי בבקשה 2 תמונות שלך. הפרטים נרשמים כמו שכתבתי אותם? איזה פרטים? כל הפרטים ששם. כל הפרטים, כמו הפרטים שמופיעים אצלנו. לא כמו שמופיעים אצלכם. אני מבקש שלא יהיה כתוב סעיף לאום. אין שום דרך, ככה מערכת מעודכנת, אין אפשרות להוציא את זה. אני לא יכול, זה הפרטים האישיים שלי, אבל... אין שום דרך.
התקווה? טוב, את זה את יכולה לשמור לעצמך? אני מוותר על זה. אתה יודע מה, לא מעניין אותי לעשות שיעורי בית היום. אני חושב שיש אנשים שאני רואה שחיים בעצם שהם לא יודעים אם הם בכלל יכולים להגיע לבית ספר שלהם היום. אז בעיניי לשבת ולעשות שיעורי בית באזרחות, כשהשיעור שלי האמיתי באזרחות הוא מה שאני שם, מה שאני עושה שם. כל מה שאני למדתי בשיעורי אזרחות על דמוקרטיה, אתה יודע, נורא טוב ויפה ללמוד את זה בבית ספר ולהשקיע בזה את הזמן שלך ולעשות בגרות באזרחות, אבל אני את הבגרות שלי עשיתי, אני חושב, בשטח. ככה נקבל את הערכים של הנקודות על השפה הזאת. קובי, איך מצאנו את ה-UXY בכל אחד מהם? הדיוק מודד את המרחק בין הפונקציות, בין הקירוב שחישבנו, אז הנקודות על השפה התחתונה. זהו, אוקיי, אני זוכר איפה זה. כן. אני חושב שאני עומד לא רחוק מהצילום הזה. זה לקראת הפלישה לעיראק ב-2003. איך אתה הגעת לשם? אנחנו ארגנו קבוצה מהאוניברסיטה, ובאנו ביחד, מהאוניברסיטה של מרילנד. השוטרים אין להם מושג מה קורה, הם פתאום רואים אנשים רצים, אז הם מתחילים לרוץ ולהרביץ. מה שלמדתי בוושינגטון זה התארגנות פוליטית, ואני חושב שזה דבר שעדיין אנחנו לא עושים טוב בארץ. שבוושינגטון כן, הם הגיעו לרמה מאוד מרשימה של התארגנות פוליטית. הפגנות ענקיות, עשרות אלפי אנשים, מאורגנות ספונטנית ודמוקרטית, לפחות כמו כל, יותר דמוקרטי ויותר ספונטני מכל דבר אחר. בסביבות השעה 5 בערב אתמול נורו למוות כמאל ועודי אסי מבית ליקיה. הם נורו באש חיה ממרחק של 10 מטרים במהלך הפגנה נגד הגדר. בכפר בידו, בו נהרגו כבר 5 מפגינים, נקבע גם מותו של עודי. לא מדובר במקרה. החיילים שהיו במקום לא עסקו בביטחוננו כאן ועכשיו. אנחנו כאן מאחר ואנחנו זועמים. ירי, מעצרים, הטרדה במחסומים ופלישות ליליות לכפרים אשר בחרו במאבק בלתי אלים. אין להם דבר וחצי דבר עם ביטחון. אנחנו כאן כי לא ניתן עוד לומר לא ידענו, לא שמענו, לא ראינו. הפשע מתבצע בשמנו, ועכשיו הזמן רק לקום ולעשות. היינו שם. אחד מהאנשים נהרג 20-30 מטר. באמת? צלפים השתלטו על גג ליד ופשוט ירו לו. כאילו, אז הרגו אותו, כאילו, לא מקרה, לא שום דבר. לא, זה היה צלפים, ירו לו במצח. זאת אומרת, איזשהו רוע שהוא... זה לא רוע. זה שם מין בנאליות מרושעת. זה לא רוע אישי. יש אנשים, יש חיילים רעים, אבל אני חושב שמתוך המצב שהוא רע. אני לא חושב שכל חייל הוא בן זונה, זאת אומרת, זה לא העניין. יש פה מדיניות, יש פה ארגון, יש סיטואציה מסוימת, מתוכננת, שאנשים מובאים אליה. יונתן? לילה, מה נשמע? אני קיבלתי הודעה עכשיו שתלוזה בעוצר. תלוזה. צפונית, כן. יש לך אנשי קשר שם לראות מה, זאת אומרת, מה קורה שם ולראות אם אפשר לעשות משהו? אם הם רוצים שתגיע אולי קבוצה? מה אתה חושב שאפשר לעשות? Yes, inshallah.
we made contact and we will try to get there. Hopefully we will get there and won't be stopped. شكرا. تصبح على خير. הוא סגר אותי, אמר לי אל תסע עכשיו. הוא מברר. כמה אנשים אנחנו כאן? 8? כן. לא, אין שוטרים, אנחנו לא נוסעים מפה. לא נוסעים מפה. לא נוסעים מפה. מי המח"ט? מי הוא? מי אתה בכלל? הלו, יעקב מנור. שלום, אנחנו נמצאים פה בין הסירה לטולוזה. הצבא לא מאפשר לנו להיכנס עם אוכל? כן. הלו? הצבא מבחינתו אמר שאין עוצר, והמוקד ההומניטרי של הצבא אמר שאין עוצר, ואם המוקד ההומניטרי אמר שאין עוצר, זה אומר שאין מניעה, לפי מה שהם אמרו, אין מניעה להיכנס לכפר, אין מניעה להכניס אוכל וציוד רפואי. איפה החבר'ה? תקדמו קדימה, כן. סליחה, אני רוצה שנייה לדעת מה קורה. כרגע אין עוצר על טולוזה לתושבים פלסטינאים. אני כל מה שעשיתי כרגע אפילו עמדתי במחסום בצד השני של הכפר. ולהיכנס. עמדתי בצד השני במחסום של הכפר, והם יצאו ונכנסו. אין בעיה, תשמע. כבוד למילה של בן אדם. מה שיגיד לך אזרח בטלפון לא בדיוק מעניין אותי. אקיל, נותנים לאנשים לצאת? וציוד רפואי, משהו? תרופות? והם אמרו עכשיו שמותר לאנשים מטולוזה לצאת מהכפר. לא נתנו? ممكن انت مش فاهم الجيش هم بقول لي ما فيش مشكلة للناس من طولوزة روح برا. אתה רוצה שאני אתן לך לדבר כאן עם מישהו מהצבא שיגיד לך שאפשר להוציא אוטו בשביל לקחת את האוכל? בסדר? מהכפר. אקיל. דבר אנגלית? כן. הלו. דבר מישהו מהכפר? אתה מטולוזה? יופי, תשמע, כרגע מדבר איתך מפקד כוח מג"ב בשטח. כרגע אין לי בעיה, אין שום עוצר על הכפר. מקודם הייתי בכניסה המזרחית שלכם. זה כל כך בעייתי מבחינתכם להכניס אותנו שנייה ברכב ואנחנו יוצאים. צריך להגיע למסיק, למקום אחר. אנחנו תוך חצי שעה צריכים לצאת מפה בכל מקרה. זה סתם מעכב אותנו. אנחנו צריכים עכשיו לעשות 5 טלפונים כדי להסביר לבן אדם שאין עוצר, שהוא יכול להוציא רכב, הוא לא מאמין. זה לא משנה שדבר איתו, דיברו איתו בערבית ודיברו איתו בעברית. הבן אדם לא מאמין שאין עוצר על הכפר. אתה אמרת שאתה 3 שנים פה, אז איך הוא יכול להאמין? חצי שעה. העבודה שלי למנוע מכם להיכנס. למה אתה מונע מאיתנו להיכנס? מכל מיני סיבות. שהם? ספר, יאללה. ביטחוניות נקודה. ביטחוניות נטו. נטו ביטחוניות. אוקיי, שעוד אוכל בתי? בס שוואי, בס שוואי. אם יש אוכל בתי? נתחיל להעביר אולי רשימות. לא משיגים את חאלד. השאלה אם אנחנו עולים לאוטובוס שלא נרשמנו אליו?
בסדר. We hope that we're not going to be stopped on the road, but there's a big possibility that we will be stopped on the road. So in that case, we need to get out of the bus very quickly before the police manage to hijack the bus and prevent us from going down. If you get arrested, you should call Einat. Try not to get arrested. And that's the same number you call if you have some problem with, like, if you can't find us, if you were somewhere in the village, lost, anything. Hysteric. Something flying off. רז! תתחיל להביא אותם לשם! טיפה לחוץ עם המוניות, אבל ברגע שניכנס לפאנק, יהיה בסדר. אנחנו רוצים חברים שלנו, אנרכיסטים, שילכו קדימה ליד הדגל. כל חברי האנרכיסטים לעבור קדימה ליד הדגל. אתם לא רשאים להתקדם. השטח הוא שטח צבאי סגור, אתם לא מחלקים את זה. אנחנו צריכים לקבל את העבודה שלנו. לא להתקדם. אתם עושים בעיה שלנו. עזוב אותו, עזוב אותו. איך מפה, שלום? איך מפה, שלום? עזוב אותה. לילה, איך מפה, שלום? אל תיגע בי! אחרי שאני גם אציב לך, תרדי לרצפה. תשאר פה למה אני יורה אליך, תשאר פה. מצרפס! תשאר פה! אתם יודעים שאתם לא מגינים על אף אחד! זה לא האדמות שלכם! זה לא האדמה של אף אחד שאתם מכירים! זה האדמות של האנשים האלה! והם אוכלים מהם! אתם הורגים אותם! היינו זורקים עליכם אבנים! אנשים שמגנים על האוכל שלהם! אבן אחת לא הייתה פה! אתם פושעים! איתי בכלל. אל תדבר איתי. מי אתה בכלל? אל תגידי ללכת. מה זה האדמה שלך? לך אתה מפה. למה אתם עומדים? אתה יכול לענות? בחייך. על מי אתה מגן? על מי אתה מגן? תחשוב שנייה. תרגיע אותנו! אנחנו כולנו, כל המארגנים חושבים שזה היה מאוד חשוב שהגיעו 200 ישראלים לראות מה קורה בבילעין, שזה כפר שסובל מהאלימות הזאת באופן יומיומי.
ובעצם זוכה לראות רק מעט מאוד עידוד משותפים ישראלים. אני חושב שזה היה חשוב לנו בתור ישראלים, ושזה היה חשוב לכפר מאוד לראות שיש אנשים שעומדים איתם. מעבר לזה תהיה מחר עוד הפגנה בבילעין, כמו שיש לפעמים כמעט כל יום, יש בדרך כלל 3 פעמים בשבוע הפגנות בבילעין. אם מישהו מעוניין להגיע, זה יהיה נחמד אם תבואו ותיתנו לנו את הטלפון ונודיע לכם יותר מאוחר היום איפה נפגשים ואיך נוסעים וכו'. מה שסביר להיות מחר הוא משהו די דומה להיום, אולי עם קצת פחות כוחות של חיילים. אני מרגיש זעם בלתי נשלט כשאני רואה את המצב שאנשים חיים תחתיו, את האלימות שאנשים חיים תחתיה, איך הכיבוש נכנס לכל אספקט הכי קטן בחיים של מישהו, של אנשים שחיים שם, ומפורר אותם. אני חושב שזה משהו שקשה לנו כישראלים להבין. קשה להבין מתל אביב, עם כל ההתנגדות לכיבוש, עם כל האולטרה-שמאלנות, קשה להבין בלי לחוות. אז באיזה מקומות היית קובי? זאוויה, מסחה, כאן זה בודרוס, דיר קדיס, חרבתה, בילעין, קפין, שם ניסינו לחתוך את הגדר ולא הצלחנו, הם חיכו לנו, ידעו בדיוק מה אנחנו מתכננים. רפה, דיר בלוט, ואותה מובלעת של הזאוויה, שבסוף הצליחו להזיז את הגדר אחורה. בילעין, שהמאבק שם כבר נמשך 7 חודשים, בודרוס, כמעט שנה של הפגנות, שגם הצליחו להזיז את הגדר אחורה. ובאזור ירושלים, בית ליקיה, בית צוריק, בידו. בית ליקיה ובידו, 2 כפרים גם, שנאבקו הרבה מאוד זמן נגד הגדר. בבידו נהרגו הרבה מאוד אנשים, גם בבית ליקיה. 2 כפרים שספגו כמה וכמה נערים בעיקר, שפשוט נורו למוות בהפגנות. אווארטה, ביתה, אינבוס, חווארה, אקרבה, סוויה. וגם כאן בבית אאווה היינו בכמה הפגנות נגד הגדר, שבינתיים נפסקו. כשאתה חוטף גז, מה האפקט? קשה לנשום, שורף בריאות, שורף בעיניים. כשחם יכול להיות שזה יותר חמור, והיו מקרים שממש היו לי סחרחורות ולא יכולתי לזוז, היו אנשים שהתעלפו גם. גז עדיין משפיע לך? כן, בטח. אחד הדברים הכי כואבים היה לי מעדיף לקבל כדור גומי מאשר להיות תקוע בענן של גז. זאת אומרת, לא בראש, אבל ברגל, כן. כמה פעמים ירו לך? 4. 4 פעמים כדורי גומי. פה, בעקב פעם אחת, ופעם אחת 2 כדורים, אחד פה ואחד פה. עד היום יש לי צלקת. באמת? קטנה. זה כואב כדור גומי? כן, מאוד. כמה זמן נמשך הכאב? תלוי איפה, תלוי מאיזה מרחק. כשקיבלתי פה ופה, צלעתי לכמה ימים טובים. רואים אותם בגב? כן. מי עשה לך את זה? לא יודע, יסמניק אני מניח. כשהגענו לבימה אז חסמו כאילו את הזה ואמרו אתם לא עוברים, אבל אמרתי אבל יש אור ירוק, זה מעבר חצייה. לא, אסור לך ללכת. בום, אני פתאום רואה 5 יסמניקים רצים, תופסים אותי, דופקים אותי על הקיר ועוצרים כאילו גם אותי. זה ממש פחדתי. אתה יודע, אני עומד, אני שוכב ככה על הרצפה ופשוט בועט לי בראש. זה לא יאמן. ואיימו עליי עוד פעם אבו כביר, אבל זה ממש מפחיד לבד. אז זה ככה כבר. לא יודע, אבל זה מפחיד, זה כבר לא נעים. ממש פחדתי הפעם שזה אבו כביר, כי זה ממש מפחיד להיות שם לבד. גם ככה זה מפחיד, אז להיות לבד
שוויון ונגמר הסיפור. מה אתה חושב שאתה עושה? אני מדינה, כן? אני מדינה דמוקרטית. כן? ככה אתם עושים לאזרחים שלכם? תקשיבי, אתה משחרר אותה עכשיו? לא, כאן. עזבו אותי! תנו לי ללכת! תנו לי ללכת! תתביישו לכם מה שאתם עושים! אני לא יכולה, אני נגד את הרגל, אתם כופפתם לי את כל הגוף, עזבו אותי. עזבו אותי, די, עזבו אותי. לא, זה מעצר פוליטי, אין לי מושג מאיפה זה מגיע. טוב, ברור שזה נורא. אחרי אחד המעצרים קיבלתי זימון, ומהסוג של הזימון, ממה ששמעתי מהאנשים, היה ברור שזה בירור או חקירת שב"כ. העורכת דין שלי הציעה לי לא לעצבן אותם יותר מדי, זאת אומרת, לא להעליב אותם או לא ללכת משם. אבל אמרתי להם שאני חושב שזה שיטור פוליטי ואני לא מעוניין בשיחה הזאת. הם נתנו לי איזושהי הרצאה שלהם, 15 דקות, על כמה פלסטינאים מסוכנים ואיך ינסו לנצל אותנו, וזהו. מה שהיה שם זה פשוט ניסיון להפחדה, זאת אומרת, יש עליך פרוג'קטור כזה גדול, מה הגבולות שלך, מה פה, מה שם. מה זאת אומרת, מה הגבולות שלך? היית פוגע סתם, זה שטויות, הם לא שאלו דברים שהם לא ידעו, זה רק ניסיון להגיד, אנחנו יודעים. תיזהר. אנחנו בודקים מה אתה עושה. איך זה נהיה כזה חזק? תראה, עכשיו זה כזה. זה עושה לך משהו המוזיקה בקודש? אני לא מבין מה הם אומרים, אולי אם הייתי מבין את זה, זה היה יותר... אבל זה מוזיקה, לא ספר. לא, בכל זאת. זה הלהקה הזאת שדיברנו, לא מה שאנחנו עכשיו, זה הלהקה הזאת שפוצצו, שאחד מהם פוצץ את הכור... אלה מבריטיש קולומביה. אז כאילו, אין תשובה לשאלה הזאת למעשה. למה חלק מהאנשים עושים משהו נגד הכיבוש, וחלק מהאנשים לא עושים? אין תשובה אחת. כל אחד יש את הסיטואציה האישית שלו. אני לא בטוח שאני וקובי עושים את זה מאותה סיבה. אני מאמין שהסיבות שלנו דומות, אבל הסיבות שלנו שונות, ההיסטוריה שלנו שונה. אתה יודע, זה הרגש הכי... הנטייה הרגשית הכי ברורה בעולם, להזדהות עם כאב ולמנוע אותו, מתוך הכרה של מהו כאב. שזה משהו שהחברה המערבית מאוד מטשטשת, רגשות מאוד בסיסיים וטבעיים של סולידריות. לי אין ממש סביבה לא פוליטית שלי. ואין לי אף חבר שהוא לא מהסביבה הזאת. עצוב, לא? לא יודע. אני מעדיף להיות במיעוט. מה זאת אומרת? לא, אני מעדיף את זה על להתפשר. אני גם לא חושב שאנחנו כל כך מנודים, באמת שלא. לא, מנודים לא, אבל מבחינה פוליטית אנחנו כן במיעוט.
כן, אבל זה פחות, דבר שאתה מרגיש פחות מאשר אם היית ממש מנודה חברתית. הנידוי שלנו לא, אתה יודע, זה לא שאני אלך ברחוב ויצביעו אלינו כדי יש לנו צרעת או משהו. אתה יודע, אני חושב שיש לי הרבה על מה לדבר עם מישהו שיושב בבית קפה הזה, אתה יודע. אני מאוד מאוד אוהבת, אבל אני לא חושבת שאני בחיים שלי הרגשתי שמישהו אוהב אותי. אני לא מרגישה את זה. בייחוד עכשיו ב4-5 שנים האחרונות, בייחוד בשנתיים האחרונות, בייחוד בשנה האחרונה, בייחוד כל דקה ודקה, אתה מאוד מעריך כל דקה ודקה וכל שעה ושעה בחיים שלך, אבל אני פועלת מתוך תחושת סבל, לצערי. אני מאוד הייתי רוצה להיות יותר פתוחה ומאושרת, אבל משהו מהצינור הזה, מאלוהים שאני מקבלת, לא נותן לי להיות פתוחה. אני לא יכולה לקבל את זה. כשיש ילדים שם שנרצחים כל יום, שיש ילדים כמוני, כמו שאני הייתי ילדה, שסובלים מהטראומות האלה, מטראומות פי 10 יותר קשות מהטראומה שאני עברתי בתור ילדה, והם חיים את זה כל דקה עכשיו שאני יושבת ומדברת מול מצלמה. אבל זה העולם שאנחנו חיים בו, אבל יש תקווה קטנה שמביאה אותי לפה לראות את המשפחה הזאת, את הילדים, שמביאה אותי לראות איזשהו שינוי, אולי ב5 שנים הבאות, שיצאו מהחיים שלהם כבר. פשוט שיצאו מהחיים שלהם. החיים הפוליטיים זה לא כל החיים שלי, יש לי גם, אתה יודע, מטרות, אמביציות אישיות יותר. דברים שאני רוצה לעשות בשביל עצמי, לא בשביל מאבק הפוליטי שאני כרגע משתתף פה. יש אופציה גם לא קטנה, אני חייב להגיד שאני אעזוב את הארץ אם אני רוצה ללמוד, או סתם לנסוע לגור באירופה לכמה זמן או משהו כזה. תעזור לי! תביא לי את הרכבים! בסדר, עזבו אותו, כולה תרמים את הרכבים. איפה תעזור לכם! בא לו חובי! בסדר, בסדר! בלנס! איפה התפר? אתה יודע? מה תפור? לא, אבל זה, יש פה גם משהו. יש פה תפר אחד קטן, אבל מה זה התחתון? היא באמת אמרה 2 תפרים. יש
יש... איפה הטישו? יש את הטישו הרך הזה? איפה? בואו, אנחנו צריכים לפנות לו... ביי. אני אולי קצת לזוז ונשים את זה בצד. ככה, כן, הצידה. יש פה מישהו מאחוריך שצריך לעבור. צריך לשאול אם מותר לך לשתות כבר. מותר לך? צריך לשאול את הרופא. להתבייש בטלפון מלהירה. אני לא הייתי הולך אם הייתי מצפה לקבל בעיטות בראש, מתן לא היה, בטוח לא היה הולך אם היה מצפה לקבל את הכדור בעין. פשוט רוב הזמן זה בטוח. אז נוצרת הרגשה של ביטחון, כמה זה בעצם בטוח, קשה לדעת. יכול להיות שעכשיו נניח יעבור שנה ואף אחד לא יפצע, או יכול להיות שבהפגנה של יום ראשון יפצעו עוד 3 אנשים, פשוט זה ממש קשה לצפות את זה. מבחינה עקרונית אני לא חושב שהשתנה כלום, אבל אני חושב שהדברים האלה רק מחזקים את האמונה שלנו שבעצם הממשלה, הצבא והמשטרה בארץ פשוט מנסים למנוע מאיתנו את הזכות להפגין, ואני חושב שאנחנו לא צריכים להיכנע לאלימות הזאת. זאת זכותנו להפגין ולמחות באופן לא אלים, אבל אני מבחינה אישית עכשיו לא במצב שבזמן הקרוב אני אחזור. יש להם את מה שיש לו את זה. כן. Today we're going to take a part of it down, especially the gate. We're going to force open the gate and we're going to cut around it. Basically, I think it's good if we split to affinity groups of around between 4 and 8 people who will take care of each other and will determine the risk level they want to take. We need gate shakers, who will be people who are actually at the gate trying to open it. I think that's the most dangerous bit. You want to be a shaker? Raise your hand. Like shakers, go shake the gate. Want to stop the killing?
בשורה, בשורה. תלך למעלה, לך למעלה. לראות. הכיבוש הוא טרור! הפרסר לא יהיה! אתה הבנת מה עשית? תביא אמבולנס עכשיו! לכו הביתה! לכו הביתה! תסרבו! יונתן, די! עזוב את זה, יונתן! אחורה! הם כבר ירו במישהו! لكن طخوا على رجلك شو؟ طخوا رجلي وهي انا عايشه بقوم بقعد לא צריך.